ערב טוב לכולם. ערב טוב. אנחנו ברוך השם, זו הדרשה האחרונה ליום שכולו תורה, זו דרשה שמינית ביום העצמאות שהיה היום. והתלבטתי כבר, דיברתי על כל כך הרבה נושאים, על מה נדבר בדרשה האחרונה, שאני תמיד זוכה לחתום פה את הדרשה האחרונה פה. בבית כנסת הזה גם בשנה שעברה, גם לפני שנתיים. והחלטתי לדבר על דבר ששמתי לב שאנשים מזלזלים בו. מה הוא? ניבולי פה. אנשים מדברים בלשון שאינה נקייה. אני לא מדבר על חילונים. חילונים זה כל התרבות, מבוססת על קללות וכל מיני מילות גנאי. זה התרבות, כל העולם. באמריקה כל מילה שנייה זה קללה. זה עם האורגות. כן? גם הילד הזה. שמתי לב שהרבה בעלי תשובה מתחילים להתחזק, שומרים שבת, מצוות, כשרות, צניעות, מקווה, מעבירים ילדים לישיבות וכולי. ואחרי 20 שנה שהם דתיים ככה זקן עד הכרס, ממשיכים לקלל. כללים. דברים, איך אומרים בארץ? לשון של ארסים. יש לי איזה ילד שלומד פה באיזו ישיבה מהטובות בארץ. מהטובות בארץ. איך אומרים התלמידים שם? תותחי על בגמרא. והתחלתי לראות איך הוא מדבר. מדבר בסלנג של הישראלים. ושפה, אמנם לא כללות, אבל שפה מכוערת. אמרתי לו, מה זה, מי לימד אותך ככה לדבר? אתה היית עדין נפש וזה, וככה. מה, למה עכשיו אתה מדבר ככה? מה, אתה מנסה בכוח להיות ישראלי? אתה לא ישראלי, אתה באמריקה לא מדברים ככה הדתיים. מה אתה מנסה לחכות את הישראלים? אומר לי, אתה יודע איך קוראים לי בישיבה? איך? הארס הקדוש. מה פירוש? יושב ולומד 14 שעות רצוף גמרא כל היום, אבל עושה כל שביכולתו לחכות את כל הדיבור של הרחוב. טוב, זה ילד בן 16, בסדר, מה הוא מבין? הוא ילד עדיין. אני לא מדבר על כאלה ילדים. אני מקווה שהשם ייתן להם בינה במהרה. מדבר על המבוגרים, בני 30, 40, מקללים, מתעצבנים, זורקים מילים. תשאלו, מה אתה כזה קיצוני? בהגדיל, אז אני מקלל. אבל השתניתי, אני כבר צדיק, שומר מצוות, לומד כל יום, אשתי צנועה, מה אתה אומר שאני נשארתי חילוני? בואו נראה מה אומרים גדולי ישראל בנושא. פלא יועץ, רבי אליעזר פפו, קבור בבולגריה, צדיק יסוד עולם, קדוש ביותר. תשמעו מה הוא כותב. ערך ניבלות פה, ידוע חומר, חומרה הכוונה, שבו, כמה זה חמור לנבל את הפה. עד שאמרו חז"ל במסכת שבת עמוד למד ג' שכל המנבל את פיו, אפילו נחתם עליו גזר דין של 70 שנה לטובה, נהפך עליו לרעה, לא עלינו. מי שלא הבין, אני אפרש. אומר הפה ליועץ, אדם 70 שנה היה צדיק, במדרגה גבוהה. בראש השנה של גיל 83, כי מגיל בר מצווה עד גיל 83, 70 שנה הוא עסק בתורה ובמצוות. בגיל 83 הוא התחיל לקלל. כבר גזרו עליו גזר דין לטובה, זאת אומרת אם הוא נפטר מחר הוא הולך למדרגה גבוהה מאוד בגן עדן. עם כל הצדיקים והקדושים. אבל פתאום הוא התחיל להיות מושפע לרעה, והתחיל ככה להוציא כל מיני כללות מהפה. ניבולי פה, מדבר בלשון לא נקייה, לא צנועה. הגזר דין
שגזרו עליו לטובה ל-70 שנה, מתהפך לו לרעה. מה עם ה-70 שנה של תורה ומצוות? כאילו שמילית תדלי 70 שנה, מילית, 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 באת בביתה אחת והכל נשפך. עכשיו תשמעו טוב. אדם למד תורה 70 שנה. כל שעה לימוד תורה, 1,000 מצוות דאורייתא. 1,000 מצוות דאורייתא כל דקה, סליחה, לא שעה. 60,000 מצוות בשעה. יום ממוצע של אברך בישיבה או בחור ישיבה, 10 שעות ביום מינימום, 600,000 מצוות כפול 70 שנה. עשו לבד כמה טריליונים של מיליארדים של מצוות. קילל קללה אחת. קללה אחת. מה שמקללים פה ברחוב. הפסיד את כל הקדושה שבנה ב-70 שנה של לימוד תורה. בחיים שלכם שמעתם פעם כזה דבר? אז פעם שאני שמעתי את זה לפני 20 ומשהו שנה, את הפלא יועץ הזה, ובכלל את חז"ל בנושא, נבהלתי. אמרתי, מה זה? אין פה צדק. זה לא צודק. אין פה פרופורציה. מה העבירה? העבירה של שנייה. מפסידים 70 שנה של לימוד תורה על עבירה של שנייה, איפה ההיגיון פה? אז הרב הסביר לי, לא שוטה שכמוך, לא. אי אפשר להפסיד את לימוד התורה שלמדת. מה שלמדת, שכרך מחכה לך לעולם הנצח. את הקדושה שבנית בנשמה בלימוד תורה של 70 שנה, חיללת. כל הקדושה שלך כמו בלון שהתפוצץ. ניפחת, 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 בום, פוצץ. אבל את השכר אתה מקבל. כל התורה שלמדת, שכרך נצחי, אין אפשר לגזול מאדם את המצוות. אלא אם כן, הוא חזר בו. לפני שהוא נפטר, הוא אמר בפה שלו שהוא מתחרט על כל התורה שהוא למד, אז הוא מפסיד את כל המצוות. אבל אם הוא לא התחרט, אפילו נהיה רשע, הוא לא מפסיד את המצוות. תורה שהוא למד, שמורה לו. אם הקדוש ברוך הוא יחליט מסיבה כלשהי שהוא לא נותן לו עולם הבא, כי הוא ירד לתרבות רעה, אז הקדוש ברוך הוא ישלם לו בעולם הזה. מכרת אותי בעד נזיד עדשים, תקבל נזיד עדשים כמו עשיו השוטה. מה עשה עשיו? מכרת העולם הבא שלו בשביל חמין. נזיד עדשים. אתם מכירים את התלמידי ישיבה שבאים בירושלים ב-12 בלילה יום חמישי לקנות שולנט? תאר לך שהמוכר אומר לאחד הנערים, בואי נעברמי, אני מוכן לתת לך את הכוס חמין הזאת, מתנה. תחתום לי פה שאתה מוכר לי את העולם הבא שלך. והילד השוטה אומר, מה באמת אתה מוכר לי על ה-30 שקל האלה? כן, תחתום שאתה מוכר לי את העולם הבא. אני חותם, חתם. יש טיפש יותר גדול מהילד הזה? מכרת את העולם הבא שלך בעד כוס חמין? נכון שזה שטותי? זה מה שעשיו עשה. מה, למה לי בכורה? אז אם אדם מראה שלא אכפת לו מתורה או מצוות ולא אכפת לו מהעולם הבא והוא בז לעולם הבא ולא מאמין שיש עולם הבא והוא כופר בכלל בתחיית המתים וכל ביאת משיח, מה מעניין אותו עכשיו תכלס? תביא עכשיו כסף. לא טיפש, תחכה חודש תקבל פי 100. לא, עכשיו רוצה 10 שקלים. תחכה חודש תקבל 10,000 שקלים, לא רוצה, עכשיו רוצה 10 שקלים, זה שוטה. רוב העולם הם כאלה, 80% מהעם שלנו הם כאלה, אכול ושתו כי מחר נמות. אז בן אדם שמראה לקדוש ברוך הוא, אני מעדיף כדורגל וים ואוכל לא כשר ובחורות וכסף וכל השטויות של העולם הזה, בעצם מעיד על הקדוש ברוך הוא, שזה מה שנחשב בעיניי. אומר הקדוש ברוך הוא, טוב, אם אתה מטומטם, תקבל את מה שאתה חושק בו. למה הדבר דומה? יש לך ילד בן 3. הוא מבין מה זה יהלום? לא. מבחינתו זה חתיכת אבן. מה הוא צריך יהלום, ילד בן 3? תביא לו 10 מיליון דולר יהלום. הוא צריך? לא. תביא לו גלידה של 2 שקל. יעדיף. הוא ירצה את הגלידה, נכון? עכשיו אתה אומר לו, לא, לא בני, בני, אני רוצה לתת לך יהלום. מה אתה רוצה עכשיו גלידה? אני רוצה לתת לך יהלום שתקנה 10 בתים בו.
שתחתן את כל הילדים שלך בבוא הזמן, שיהיה לך פרנסה לכל החיים, תשים אותו בבנק רק מהריבית, תחיה כל החיים, ילד, מה הילד מבין? שוטה. עד גיל 6 הבן איש חי אומר, ילדים הם בגדר קופים. קוף. קוף מבין? לא, קופץ על השולחן, נתלה על השנדליר. קוף, גם ילד. לכן תראו, הרי יש הרבה הורים שכועסים על הילדים שהם שוברים דברים בבית. זה שטות, מה אתה כועס עליו? הוא בן 4, בן 5, מה הוא מבין? נותן לו עונש, לא, נותן לו מכה על היד, בוכה, מתגלגל, נחנק. הוא אמר לי פעם איזה חכם גדול שגם היה פסיכולוג גדול בארצות הברית, צדיק, נפטר כבר. אמר לי, תשמע, שאלתי אותו בחינוך ילדים, זה היה לפני 25 שנה. נסעתי איתו לבקר את הרב ניסים יגן בבית חולים בשבועיים האחרונים לחייו. הוא היה מאושפז בניו יורק במחלקה לחולי סרטן. ונסעתי אני והרב הזה, קוראים לו דוקטור גרינוולד, גם עליו השלום. והיה לנו שעה נסיעה ממונסי למנהטן. זה בלי פקקים. עם פקקים זה גם יכול להיות 3 שעות. בכל אופן, כשאנחנו נוסעים, ניצלתי את ההזדמנות. אני יושב נגד אחד שהסטייפלר החזיק ממנו, בתור אחד שהוא מומחה לנפש. אז הזדמנות בשבילי לשאול אותו על חינוך ילדים. הילדים שלי היו קטנים אז. אמרתי, בוא ננצל את ההזדמנות ללמוד ממנו משהו. שאלתי אותו, על מה מענישים ילדים? כל דבר שהילד עשה שלא מוצא חן בעיניך נותנים לו עונש, יד קשה. נכון שחייבים לתת אהבה ויד אחת מקרבת ויד אחת דוחה, יודעים את כל זה. חוסך שבטו, שונא בנו, כל מה ששלמה אמר, אבל במציאות. אז הוא אמר לי משפט כמו נוסחה מתמטית. אומר לי, תשמע, כל דבר שהילד עושה בקטנותו, שברור שאיכשהו יגדל ויקבל שכל, הוא יפסיק לבד לעשות, לא מענישים. מסבירים וזהו. כי כרגע הוא לא בר דעת, אבל כל דבר שלא ילך, אלא רק ילך ויחמיר, למשל אם הוא גונב, פותח עכשיו את המגירה, גונב ממתקים. יש לו תאוות ממתקים, מסתכל, הוא מבין שמה שהוא עושה זה לא בסדר. אמרו לו, לא לגעת, מוישי, לא לגעת. ככה מסתכל, משחק אותה תמים, קרים אותו, תראו אותו במצלמה של הבא. מוישי! וואט! אז הוא מבין. אז עכשיו צריכים, איך אומרים, עזרה ולהסביר לו, אסור לגעת בלי רשות. לא עובד, נותנים עונש. מה שלא בא דרך הראש, בא דרך הרגליים. לא תלמד בדרך הקלה, תלמד בדרך הקשה, אבל תלמד. זה קריטי. אם תקל בזה ראש, לא נורא, הוא גוזל, הוא ילד, הוא יבין שיגדל, שאסור לגנוב. לא, לא, חביבי. הוא יש לו טבע מולד של גזלן. הוא היה בגלגול שעבר גנב. ולכן הוא התגלגל לעולם עם אותה תאווה של גזל. עכשיו תהרוג את הבעיה לפני שהיא תגדל לממדים מפלצתיים. אחרי שכבר הוא יהיה גזלן מקצועי ועולה, מי יש לך לדבר לקירות? וידברו אל העצים ולאבנים. אז הוא אמר לי, דבר של גאווה, של גזל, של שקר, זה חייבים בכל מחיר להילחם בתופעה בתחילת הבעיה. אבל אם הוא עכשיו קופץ על השולחן כמו קוף, בום, נשבר השולחן. $1,000 נזק. לא מענישים. דברים, מסבירים. כי הוא קוף. קוף קופץ, שובר שולחן, אין מה לעשות. מה הוא מבין? הוא מבין שעכשיו אסור לקפוץ על שולחן? תלהב. אז הבנו, לא מוצאים עליו את העצבים ואת התסכול הזה שהלך $1,000 עכשיו. זה ניסיון משמיים. אם לא, הוא היית מפסיד את $1,000 על איזה גלגל שנשבר בכביש. או איזו תאונה קטנה. חסר לקדוש ברוך הוא דרכים לנקות ממך ממון. אלא זה גזרה משמיים. כי הרי ברור שהילד לא בר דעת, והשם גלגל לי את ההפסד הזה. אבל דברים שהוא עושה שמגיל קטן הם ילכו ויגדלו והוא רואה שהשקר מועיל לו ואתה מעלים עין ואתה מקל בזה ראש, אז הוא רואה שזו שיטה טובה. אז הוא עוד יותר ישקר ועוד יותר, לכן חייבים לגדוע את זה בתחילת הדרך. שימו לב, זה עצה טובה לכל החיים. יש כאלה ילדים שאתה מדבר איתם ומאיים ומסביר ונותן עונשים ולא עוזר. אתם יודעים למה? כי הם קולטים עליך שאתה בלופר.
קולטים שאתה בלופר. אני אתן לכם דוגמה למה אני מתכוון. פעם איזה אחד אמר לי, דבר עם הבן שלי, איזה חסיד, מאמריקה. אמר לי, כבוד הרב, אתה יכול לעשות לי טובה? כן, מה? דבר עם הבן שלי. מה איתו? הוא נהיה שייגץ. אתם יודעים מה זה שייגץ? איך אומרים, הוא בדרך למטה. אמרתי, בטח זה, זה חסיד שהוריד את הפאות וזה, מי יודע, זרק את הבגדי חסידים, מי יודע, לבש לנו איזה ג'ינס, שם עגיל. מה זה נהיה שייגץ? אני במונחים שלי חושב חילוני עכשיו הוא נהיה. שולח לי את החסיד, לבוש כמו חסיד למהדרין, פאות, כובע שחור, מעיל ארוך, חולצה לבנה, ציציות בחוץ. אמרתי, מה אני מפספס פה? מה זה נהיה שגץ? אולי הוא נהיה מחלל שבת ורק לא יודעים, הוא מתחפש עדיין לצדיק? התחלתי לדבר איתו, ואז התברר שבאמת הוא ירד מן הדרך. או איך אומרים, יש לו עכשיו מחשבות כפירה, וטמטמו אותו, והכניסו לו כל מיני ספקות, כמו שקורה להרבה תמימים, או לכאלה שהם בעלי תאוות. ואז הוא אמר לי משפט כזה, שמעו טוב. הוא אמר לי, אני לא סובל את אבא שלי. זה האמת. אמרתי לו, למה אבא שלך יהודי חשוב מאוד פה בעיירה? הוא אומר, זה אתה אומר. אני יודע שהוא כולו בלוף. עכשיו אני חושב לעצמי, בכלל מותר לי לדבר איתו, זה לשון הרע, ועוד על אבא שלו. מצד שני, אני בא להציל אותו, אז אני לא יודע, אני מתלבט בעצמי, מה לעשות? זה לא נעים לשמוע ילד פותח על אבא שלו. עוד לפני שאני מתלבט אם לשמוע או לא, הוא כבר המשיך את המשפט. הוא אומר לי, אבא שלי כולו בלוף, אתה רוצה לראות הוכחה? אבא שלי משלם לי $500 בחודש, להתלבש כמו חסיד. כי רציתי כבר לזרוק את הבגדים החסידיים, להתלבש כמו גוי. אם אבא שלי היה ירא שמיים אמיתי, הוא היה משלם לי $500 לא לחלל שבת. זה הרבה יותר חשוב מהבגדים החסידיים, התחפושת הזאת. מה אתה רואה? ילד פיקח. מה אתה רואה? שאבא שלי, מה שמעניין אותו זה השם שלו בעיר. מה יגידו האנשים? הרי כולם ינטט פה, כל היום מפטפטים, טק, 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 טק. למה אחד שמדבר לשון הרע וקיבל צרעת, צריך להביא ציפור? אחרי שגילחו לו את הראש והכל ונהיה טהור, הוא מביא ציפורים, שניים. למה? כי הציפורים מצייצים כל הזמן. צ'יק, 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 לא מפסיקים לשנייה. כמו בעלי לשון הרע. זה נהיה מגפה. אתה מתחיל, הרגל נהפך לטבע. אומר לי החסיד, אם אבא שלי היה כזה ירא שמיים, אני עכשיו מחלל שבת, עבירה שיותר גרועה מרצח. על זה הוא לא מדבר. העיקר שאני אתלבש כמו חסיד, שלא יגידו, הבן שלך נהיה גוי. אבל אם היה בא אומר לי, תלבש איך שאתה רוצה, שיבזו אותי ויצחקו עליי, העיקר תעשה טובה, אל תאכל טרף, אל תחלל שבת, חבל על נשמה שלך, וזה, לפחות תשמור את המצוות החשובות. אז הייתי מעריך אותו. כי אתה רואה שבאמת מה שאכפת לו זה אני, לא הוא. אבל עכשיו שכל מה שמעניין אותו שאני אמשיך להתחפש לחסיד ביודעין שאני גוי גמור, מה זה מראה עליו? לא היה לי מה לענות. בסוף אמרתי לו, אבל אני אגיד לך משהו, תשמע. מתוך שלא לשמה בא לשמה, והחיצוניות מביאה לידי פנימיות. גם זה שיטה בהחזרה בתשובה. אם אתה מקפיד עליך בן אדם מתלבש, מתוך זה תראה שהוא משתנה. ומי שמכם לא משוכנע, אני אתן לכם ראיה. כך עכשיו אסיר מלך הארסים, שיצא מכלא רמלה. יוצא מכלא רמלה, עכשיו הוא אדם מסוכן, מועד לפורענות. איך תדע, עכשיו מחר הוא כבר מתכנן איזה שוד. אלימות, פרוטקשן, מקלל, מאיים, גובה חובות. מכירים את הטיפוסים האלה, לא עלינו, לא עליכם, לא להתעכל בהם, לא ביום ולא בלילה. בקיצור, עכשיו אתה בא אל האסיר הזה, אומר לו, תשמע, אני מוכן לעשות איתך הסכם, אני משלם לך $100 ליום. מה? מה אתה רוצה בתמורה? שתתלבש חליפה ועניבה. זהו. תעשה מה שאתה רוצה. אבל רק תתלבש חליפה ועניבה, הנה ככה. עניבה, חליפה, חולצה לבנה, זהו. האסיר אומר, מה לי ולחליפה? אני
גדלתי בשכונה, מה עכשיו חליפה? אני אפילו לא, אין לי חליפה. אל תדאג, אני מונדה את המידה שלך, אני קונה לך 3-4 חליפות, כל יום תבחר חליפה, תתלבש עם חניבה, זהו. תבוא עוד 3 חודשים, לא תכיר את הבן אדם. הוא כבר לא מקלל, כבר מתנהג אחרת, הוא כבר לא בא לגבות חובות עם חליפה ועניבה. כל כולו השתנה רק מהלבוש. זה הסוד של המדים בצבא. למה איך שחייל מגיע, מיד מורידים לו את הבלורית, גלחים לו את הראש, ומיד מלבישים לו מדים, כדי שיאבד את האישיות האמיתית שלו ואת החופש שלו. אני עושה מה שבא לי, אין כזה דבר. אתה פה עבד. עבד, מלבישים אותו במה שאנחנו רוצים, לא מה שהוא רוצה. ומשתלטים לו על הגאווה שלו, שזה השיער. זה השפלה. תראו היום נערים. אני באמריקה, זה מאוד נפוץ שהבחורי ישיבות מגדלים פה רעמה. בלוריות. על כל 100 ילדים בישיבות, מעל 90 ככה עם רעמה. פעם לא היו נותנים לי כזה תלמיד להיכנס לישיבה בכלל. איך שרואים את הבלורית, עוף מפה. איך נמצא לך מקום של מודרנים. היום זה כבר נהיה מגפה. אני כבר היו לי נערים בשולחן שבת, עם שערות כאלה מעצבנות, הוא מושך את זה, זה יורד לו עד לפה. שם ככה ג'ל בשערות וזה, ועם הכובע השחור, וזה בן תורה זה, ככה שערות. אני... כדי להוכיח פוינט, הייתי אומר להם, אני עכשיו נותן לך $100 אם תיתן לי מוצא שבת להוריד לך את הבלורית. ילד בן 14, $100. בשום פנים ואופן לא. מתחיל, עולה איתו, טוב, נותן לך 200, 300, 500, מה אומר לי הילד? אפילו $1,000, לא מוריד. תהרוג אותי, לא מוריד. תהרוג אותי, לא מוריד. לא מוכן להוריד, $1,000, ילד. תסתפר, זה יגדל עוד שבועיים. תקטל יברים, אל תיגע לי בשערות. זה תאווה נוראית. מי שיש לו את התאווה הזאת, תתחנן אליו בדמעות. כל היום קרבות וויכוחים, לא מוריד את הבלורית. ואני אספר לכם מעשה, ואולי בזה נסיים. הזמינו אותי ללס וגאס לשבתון. לס וגאס זה הלב של הסיטרה אחרה בכדור הארץ. אין מקום עם יותר עריות ודברים נוראים כמו המקום הזה. אמנם יש שם גם קהילה של יהודים וישראלים שומרי מצוות, אבל הם, איך אומרים, כוסות רוח למת בעיר התמאה הזאת, ששם אפילו הזנות קשרה. לגלית. נורא שם מה שהולך שם. אתה רק יוצא מהמטוס, התומעה הורגת אותך עוד בס... אתה יוצא מהמטוס, כבר כולם בקזינו כמו צמאי דם, רוצים ככה להרוויח כסף, דרן, דרן, כולם. אתה רואה שם אנשים בני 80, הולכים עם ילדות בנות 18, בלי בושה בכלל. כל מיני סקנים מתואבים. נורא והיום, באתי לשם פעם ראשונה, התחלחלתי. קיצור, המקום הזה לס וגאס ידוע כמרכז הסיטרה אחרה של העולם. יש הרבה מקומות כאלה, סן פרנסיסקו, תל אביב, תאילנד, בנקוק. לא עלינו, השטן יש לו כבר כבש הרבה מקומות. אבל הלס וגאס הזה זה באמת תופעה. קיצור, אני מגיע לשם לשבתון. יש שם איזה רב אחד אשכנזי צדיק, הרב אורלובי קוראים לו. הוא עושה שם קירוב, בנה שם קהילה, השם מסייע לו. בחור כישרוני, אבא שלו גם רב חשוב פה בארץ, נסע לשם לעשות קירוב והצליח, הזמין אותי לשבתון. אני מגיע לבית כנסת, זה היה בבניין של אש התורה, יש להם בניין יפה שם, זה ארגון אמריקאי. איך שאני נכנס לתפילת מנחה ערב שבת, אני רואה יש חזן, כובע חום של קובוי, לא כובע חרדי, כובע של קובוי עם האבנים האלה, שערות כמו של אישה, יורד לו עד מתחת לכתפיים, ככה חלק כזה מוחלק, לבוש כמו גוי, לא יודע, היה לו מגפיים כאלה מוזרות, איך אומרים, נראה איפי, כמו הכוכבי רוק אנד רול, מכירים אותם, אלה הלהקות האלה עם כל התחפושות שלהם, כמו בפורים. אני בפורים לא הייתי מתלבש ככה.
ואני אומר, יואו, איפה נפלנו עכשיו? המחלל שבת הזה יהיה פה חזן? יואו, באתי עד לפה וזה מה שיהיה עכשיו. אבל אחרי 5 דקות שאני עוד נרגע מהלחץ של כל היום, של הטיסה והכל, כשישבתי בכיסא, אני קולט שהחילוני הזה יודע לבטא את מילות התפילה בדיוק. וזה נדיר, כי החילונים לא יודעים קרוא וכתוב, לא יודעים. תביא לי פרופסור מהאוניברסיטה, אני בדקה מוכיח לך שהם לא יודעים לקרוא עברית. דף ברמב״ם, 100 טעויות הם עושים. לא יודעים, בלי ניקוד, בלי פסיקים, לא יודעים איך לקרוא. וגם שהם כבר קוראים נכון, הם מבלבלים מלעיל ומלרע, משנים את משמעות המילים, לא יודעים, לא יודעים, לא למדו בישיבות, לא יודעים כלום. אבל הוא, להבדיל מהחילונים הממוצעים, שנראים כמוהו, שלא יודעים לדבר ולא יודעים להתפלל, הוא יודע להתפלל. מיד הבנתי שזה חרדי לשעבר. הבנתי. איך הוא מתפלל ככה נכון ומבטא את המילים. עכשיו אמרו לי, כבוד הרב, עשו קבלת שבת, יש לך 15 דקות לדבר עד ערבית. אני עכשיו יושב, יושבים לי ככה קהל, מי יושב לי שורה ראשונה? הכוכב רוק הזה. אני לא רוצה לקרוא לו חזן, הוא כוכב רוק. אני חושב שהוא איזה דוגמן במגזין, כן? אני רואה אותו והדם שלי עולה לראש. הדופק שלי עלה ל-250, הרגשתי שאני הייתי יכול, הייתי גם אגרוף מכניס לו על התחפושת הזאת, ואני אומר, וואלה, איך זה הבן אדם הזה יהיה פה חזן וזה. אני עכשיו, על מה ידבר? דיברתי על הסערות לגבר, כמה אסונות זה מביא ודינים, וזה הורס את המזל בחיים. עכשיו אמרו לי 15 דקות, אתם מכירים אותי, 15 דקות זה 40 דקות. 40 דקות אני מצליף בו. ואני רואה, הוא יושב ככה, עוד מעט קופץ חונק אותי. גמרנו ערבית, הוא רץ אליי ללובי, בחוץ. כבוד הרב, מה אתה חושב שאני לא יודע שכל הדרשה הייתה עליי? אמרתי לו, בטח עליך, אז על מי? על סבתא שלי? אמר לי, אני הייתי חרדי, למדתי בפונוביץ', 7 מהטובות בעולם. אמרתי לו, אני הבנתי כבר שהיית חרדי, כי אני ראיתי שאתה יודע להתפלל, מה? יודע את הדינים, יודע בקדיש, יודע. אז מה קרה? תחיל לספר לי תירוצים, כהרגלם של כל אלה שירדו מן הדרך. יש להם רשימת תירוצים. לתרץ למה התאוות הכריעו אותם. הוא לא יגיד, אני לוזר, אני אפס, אני בעל חיים, אני חלש אופי, יש לי תאוות. של כסף ונשים וסרטים ואינטרנט וכל הבלבולי מוח וספורט וטיולים, ואין לי עכשיו ראש לשבת ולעמול ולהיות צדיק ולהילחם בתאוות ובכל הזוהמה שבי, אז בחרתי the easy way out, בחרתי לפרוק עול, ויש לי תירוצים למה נהייתי חילוני, ברור הרי. אז הוא בא, התחיל לתת לי תירוצים, התחלתי לדבר איתו, אמרתי לו, מחר מוצא שבת, יש לי פה דרשה, דיר בלק שלא תבוא. אני רוצה שאתה תשתף איתי פעולה ונוריד לך את השיער בשידור ישיר, ויהיה קידוש השם, רואים את זה אלפים רבים של אנשים בשידור ישיר, כולם יראו איך אני מוריד לך את כל הרעמה המטופשת הזאת, ותתחיל לחזור בתשובה ותבוא אלינו לאיזה שבוע בישיבה בניו יורק, ונחזיר אותך למה שהיית. אתה כבר תלמיד חכם, רק צריכים להוריד ממך את הבוץ, את האבק. ראיתי שהוא מתלבט. אמרתי לו, תשמע, אני באתי עד לס וגאס, אתה חייב קצת לכבד, לבוא לדרשה לאיזה שעה. טוב, בלי נדר, אני אבוא מחר בערב. אבל אני מוריד לך את השיער. לא, לא, אני מוריד לך את השיער. זה הזדמנות, תרוויח קידוש השם גדול. טוב, בסדר. אני עכשיו, יש את הדרשה הזאת, אפשר לראות אותה באתר שלי, באפליקציה. אני מוצא שבת מדבר, ואני אומר, רבותה, שבשבילים שם קהל גדול מאוד, יש לנו הפתעה גדולה מאוד היום, אנחנו הולכים פה להוריד שער, רעמה גדולה של שנים, ואני מסתכל עליו, אני אומר לו, יאללה בוא, הבאנו כבר מספריים, הכל, מה הוא אומר לי? אם אתה רוצה להוריד לי את השער, עדיף שתוריד לי את היד. אמרתי, אתמול הוא אמר בסדר, עכשיו הוא חזר בו, ודאי, זו תאווה גדולה. התחננתי, זה לא עוזר. אבל הדרשה הייתה ככה מזעזעת, ארגנו משם קבוצה שיבואו לשבוע ניסיון בניו יורק. והוא בא. שמעו טוב את הסיפור הזה. ואם אחרי הסיפור הזה עוד יהיה לכם אי פעם ספק באמונה, אז אני נכנע.
אין יותר מה לעשות. איך אומרים בארץ, קרא אבוד. אחרי הסיפור הזה שתשמעו אותו עכשיו בעוד דקה, תתעלפו. הוא מגיע לישיבה, הכנסנו אותו ללימוד, שיעורי גמרא, שיעורי מוסר, חזר לו, הנשמה שלו חזרה לחיות. שנים חי בתומה עם כל הגויות של לס וגאס והאימורים והחילול לשבת והטרפות. פתאום הנשמה קיבלה אוכל אחרי 10 שנים. זה לא צחוק, למד בפונוביץ'. עכשיו אחרי כמה ימים בישיבה אמרתי לו, נו עכשיו אפשר להוריד לך את השערות. נו, בוא נצלם איזה, נעלה את זה לפייסבוק, יראו את זה 10,000. אתה לא רוצה להרוויח חילוש? יאללה, בסדר. הורדנו לו את השערות, יש את זה, ראיתם, לא יודע אם ראיתם את הסרטון, אני ככה עם המספריים רבע שעה לחתוך את השערות, מראות שהם היו ככה סבך של שיחים. ככה, לא יורד, קושי, הורדתי לו את זה, וכולם, שמנו את זה באינטרנט, מיד תוך יום 10,000 צפיות ותגובות. קיצור, הבן אדם יושב עכשיו בישיבה חודש, חודשיים, כמעט כבר 3 חודשים, פתאום הוא בא אליי בישיבה בצהריים, אומר לי, מחר בבוקר אני טס חזרה. חודשיים הוא בא בישיבה, נזכרתי, חודשיים. אמרתי לו, מה? אחרי כל ההתקדמות שעשית, אתה רוצה לחזור לסדום? אומר, אין לי ברירה. בגללך עזבתי שם ביזנס, אני משלם שכירות, אני משלם שכירות על הבית, אני משלם על האוטו, הפסדתי 20,000 דולר בחודשיים. ואני לא הכנסתי אותם, אני בדרך כלל מכניס את ה-20,000 האלה. מה, אני אשאר פה ויפסיד כל חודש 10,000 דולר? אמרתי לו, מה, כסף? זה הכסף, אתה מוכר את הקדוש ברוך הוא בעד כסף? מה, אתה לא יודע שהקדוש ברוך הוא זן ומפרנס לכל? מה אתה חושב שבזכות זה שאתה מקריא ולומד תורה וויתרת על הכסף, הקדוש ברוך הוא יכניס לך סכין בגב? זה האמונה שלך? חודשיים אתה יושב לומד פה ועוד למדת שנים בילדותך? ככה אתה חושב על הקדוש ברוך הוא? תשמע, כבוד הרב, עזוב, איך אומרים, גמרת עליי. תרפה, אולי אני עוד יחזור. אני חייב ללכת להציל את הביזנס. ראיתי ש... איך אומרים, הוא גמר בדעתו לטוס, יש לו כרטיס כבר, קנה כרטיס לבוקר. אני נסעתי, למחרת אני בא, אני רואה אותו בישיבה. דבר ראשון, השטן אומר לי, וואלה, איזה גדול אתה, שכנעת אותו. הוא ביטל את הכרטיס כנראה. אבל, אני בא אליו, אני אומר לו, אני רואה שלא נסעת. קיוויתי שהוא יגיד, הרקת אותי, בזכותך ביטלתי את הכרטיס, לפחות הצלתי את הנפש. אבל תשמעו מה הוא ענה לי. הוא אומר לי, אתה לא תאמין מה קרה רבע שעה אחרי שהלכת אתמול. תשמעו רבותיי, אני אומר לך, אם אתם לא מאמינים לי, אני אקשר אתכם עם הבן אדם הזה. דברו איתו ותשמעו ממנו את הסיפור. הוא אומר לי, אחרי שאתה הלכת אתמול, אני מקבל טלפון. ממי? מגויה בלס וגאס, שהייתה שותפה שלי בדוכן, בביזנס, באחד הקניונים, לפני 7 שנים. גזלה לי 20,000 דולר, שפירקנו את השותפות, היא הייתה צריכה לשלם, ולא רצתה לשלם. שלחתי לה איומים, מכתבים מעורכי דין, עבריינים שגובה חובות. מה לא? איימו עליה בכל סוגי האיומים. הגויה לא נשברת. תהרוג אותי, on my dead body. אתה רוצה לרצוח? תרצח. אני לא מחזירה לך את הכסף. התייאשתי. אחרי איזה שנה, שנתיים, ויתרתי על הכסף. הוא אומר, עכשיו אתה רוצה לשמוע מה קרה, אתה מתחנן אליי לא לחזור לווגאס, אתה מסביר לי על כסף, על פרנסה. הגויה מתקשרת אליי אחרי שנים שלא שמעתי ממנה. 7 שנים הכסף נאכל אצלה. לא שמעתי ממנה, אין לנו שום קשר. מתקשרת, היי, who is this? קריסטינה. מה את מתקשרת? אני רוצה להחזיר לך את הכסף שאני חייבת לך. אומר, מה קרה? שלחתי לך עבריינים, התחננתי, בכיתי, איימתי, כלום לא עזר. מה עכשיו פתאום את מתקשרת? פחד שיש פה איזה טריק. אומרת לו, תשמע, אני אגיד לך את האמת, התחלתי להקשיב לאיזה רב אחד, והרב הזה נותן דרשות באנגלית, והיום הוא נתן דרשה על גויים שגונבים ומאבדים את העולם הבא שלהם, וזה עונש מוות לגויים לגנוב, וזה אפילו יותר חמור מיהודי, האמת, קיבלתי פחד.
Do you know by any chance רבי מזרחי? הגויה אומרת לה, אתה מכיר במקרה איזה רב בשם רב מזרחי? מה, את צוחקת עליי? זה רבע שעה אחרי שדיברתי איתו בישיבה. אומר, מה זה? הוא היה פה לפני רבע שעה. אני פה בישיבה בניו יורק. היא אומרת, אני שמעתי עכשיו דרשה שלו באנגלית על הגזל של גויים. I don't want to. I don't want God to be upset at me. אני לא רוצה שאלוקים יכעס עליי. אני רוצה להחזיר לך את הכסף. כמה? 20 אלף דולר. מה הוא אמר לי לפני רבע שעה שהוא הפסיד? 20 אלף דולר. אומר, ביטלתי את הכרטיס. מה הסיכוי שיקרה כזה דבר, תגידו? נו, עכשיו עוד שייך לשאול, יש בורא לעולם, התורה היא אמת, כבוד הרב, יש לי ספקות. הכנס לי איזה אתר של איזה אפיקורסים באינטרנט, האמת בלבלו אותי. נהיה לי בלבולים, עזוב אותנו מסיפורים, די כבר. הרמב״ם, גדול עולם, שאמר מצוות, הגאון מווילנה, אלפי התנאים, המוראים, גדולי ישראל, האנשים הכי חכמים בכדור הארץ, במשך 3,000 שנה פלוס שמרו מצוות, הגאונים הכי גדולים בהיסטוריה של העולם, שמרו מצוות. כולם היו מטומטמים, אה? יאיר לפיד ושותפיו שלא יודעים שני מילים לקרוא בעברית, הם החכמים. הרמב״ם והרמב״ן והרמח״ל והארי ורבי יוסף קארו, כולם טיפשים. הפלגמטים פה, אם תשמעו את האספט שהלפיד הזה עשה על המשורר הזה שמת עכשיו, איזה שמאלני אחד מת השבוע, איך השם שלו עוד פעם שכחתי? גפן. גפן או ג'אפן? לא היה תימני, טוב, גפן. בקיצור, לא יודע, זה כנראה איזה משורר. והיאיר לפיד, הפלגמט הזה, מישהו שלח לי סרטון, חשבתי לעצמי, זה היה ראש ממשלת ישראל, אוי לבושה ואוי לחלימה, אוי איזה זעזוע. אומר, גפן, לא, איך השם הראשון שלו? יונתן, אהב מלצריות צעירות, הוא אהב אותם צעירות. הספד, מאות אנשים עומדים בלוויה, בהספד, לא יודע איפה זה היה בדיוק. הבן אדם מת עכשיו, על מה הוא מדבר הפלגמט הזה? על מלצריות צעירות שהיו לו חברות שלו. זה מה שיש לו לדבר לראש ממשלת ישראל בעבר, הבוגד שהולך לארצות הברית לסכסך, שיסנאו אותנו, בגלל שהוא איבד את השלטון. מצידו שהמדינה תרד לשאול תחתית. אנשים כאלה נהפכו פה לגיבורי העם. יש לו מעל מיליון מצביעים. זאת אומרת, יש כאן מיליון אנשים, ודאי במדינה הזאת, שאין להם גרם של שכל בראש, שמסוגלים להצביע לנעל כזה, שהוא ינהל את המדינה, שהוא ישלוט בסוכני המוסד, שהוא ישלוט במערכת הבנקאות, שהוא ישלוט בצבא ובעשרות אלפי חיילים וטייסים וגנרלים, שהוא ינהל את כל הדיפלומטיה של ישראל בעולם, עם שכל של נעל. זה מה שיש לו לדבר בהספט של משורר, שאהב מלצריות, הוא אמר עוד כמה שטויות, אני כבר לא זוכר. הוא אהב מלצריות, אבל לא אחראיות משמרת. הוא אהב את ג'ונתן שהולך. מי זה ג'ונתן שהולך? לא הבנתי את הקטע הזה. ג'וני ווקר. ג'וני ווקר כאילו וויסקי. יונתן ההולך. ג'וני ווקר. יפה, הבנתי עכשיו. לא הבנתי מה זה יונתן ההולך. טוב, נו, בקיצור, זה המנהיג שלהם, לא בא לפקוד, תגידו אתם. תמיד היו מנהיגים חילונים, אבל הם לא היו בכזאת התרמה. היה רבין, היה בן גוריון, היו שונאי תורה גדולים פה בעבר. ולא ירדו לכזה התרמה כזאת, אנלפבטים שלא קראו ספר אחד מימיהם, שהם עיתונאים שכותבים כתבות, הוא יודע בכלל לכתוב משהו מהחיים שלו, הבן אדם הזה. אבא שלה הפוליטיקאי הכניס אותו בכל מיני תפקידים, פתאום שולט בנו, פתאום רוצה לסגור לנו את הישיבות אחרי 3,000 שנה של תורה. אז זה המציאות פה רבותיי. ורק נסיים, ובזה ממש דקה אחרונה, התחלתי בניבול פה ונסיים בניבול פה. אומרים חז"ל, פה אני מביא ציטוט מרבי אליעזר פפו הפה ליועץ, שאמר שמי שילמד בספרו יתפלל עליו בשמיים. אומר הפה ליועץ, כל המנבל את פיו אפילו נחתם עליו גזר דין של 70 שנה לטובה, נהפך עליו לרעה, בר מינן. וכתיב, כתוב בישעיה פרק ט' פסוק ט' ז', על כן על בחוריו לא
ישמח השם, ואת אלמנותיו לא ירחם. כי וכל פה דובר נבלה וכולי. זה מי שמנבל את פיו. אמרו בגמרא במסכת שבת עמוד למד ג' מעמיקים לו גיהנום. כוונה מחמירים לו את העונש בגיהנום. וגם השומע ושותק, אתה שומע עכשיו אחד עם כיפה וזקן, או איזה דתייה עם כיסוי ראש, שמוציאה כללות ואומרת מילים של כל מיני תת רמה שמסתובבים פה בשוק, ומדברים שפת שוק, ואתה לא מוחה מיד, שותק! אם זה ילדים שלך על אחת כמה וכמה, שאתה לא עושה שום דבר בנידון, מה דינו של מי ששומע כללות ושותק? נושא עוון ואנוש יענש. אני, ברוך השם, יכול להעיד על עצמי ש-25 שנה לא הוצאתי כללה אחת מהפה. דברים שהייתי נוהג בילדותי כאן, שגדלנו פה, והתרגלנו לדבר בשפת רחוב, ברוך השם, מהיום שהבנתי את חומרת הדבר, אמרנו, לא מנבא לעולם את הפה, מה שלא יהיה. אבל כמה פעמים במשך ה-25 שנה שמעתי אנשים לידי מקללים ומדברים דברי נבלות ודברים גסים ובדיחות גסות, וכמה פעמים שתקתי. אמרתי לעצמי, מזל שאני לא כמו, וואו, תראה אותו, עם כל הזקן שלו והפאות, הוא נשאר בעצם חילוני, איך הוא לא מבין שמה שהוא עושה זה דבר חמור, אבל למה לא הוכחת אותו במקום? מי עכשיו צריך את הכאב ראש, ויכוחים, הוא יכעס עליי, יקפיד עליי, אני צריך אותו, אני לא רוצה שיברח, כל מיני סיפורים ותירוצים. אדוני, הוא מקלל ואתה נענש. אני לא מוציא שום כללה מהפה בשום מחיר, אתה נענש. למה לא הוכחת אותו מיד? איך את מדברת? את בחורה דתייה, מה זה פה? איך אתה מדבר? אתה בחור דתי, אתה שומר מצוות. אתה לא פוחד לדבר ככה מול הקדוש ברוך הוא? נו, תהיה קליל, תעביר. אתה יותר מדי אפטייט, איך אומרים את זה בעברית? יותר מדי לחוץ. ככה מדברים. בחורי ישיבות, רבותיי, מושפעים מהרחוב, מסתובבים ברחובות, שומעים כל מיני חילונים. מקשיבים לפוליטיקה פה בארץ, הרבה מבני הישיבות שקועים עמוק עד הצוואר בפוליטיקה של השקר פה. מצד אחד לומדים גמרא ומתעלים, מצד שני הוא יודע מי... אחד מה? אומר, מה אתה אומר על הרפורמה של יריב לוין? ילד אמריקאי שבא פה לישיבה. אני אומר לו, מאיפה אתה בכלל יודע מי זה יריב לוין? מה זה, כל היום מדברים עליו בישיבה, איך אני לא יודע? בישיבה מדברים על יריב לוין? מה להם ולא? בכלל הם מבינים מי הוא? בחור ישיבה אמיתי לא צריך בכלל לדעת מי ראש ממשלה. אחד שהוא בן תורה יודע מי ראש ממשלה? מה זה השטויות האלה? מתעסק בפוליטיקה? מה יש לו טלפון עם חדשות? מה הוא קורא עיתונים? מה הוא הולך ברחוב לשאול את החילונים מי זכה בבחירות? בכלל מעניין אותו? זה לא מעניין אותו בכלל. אבל השטן מכניס את החדשות האלה בכל מקום. גם שיש בחירות, מתחילים ללכלך, מדברים על על הפוליטיקאים, והאהוב, הוא כן עם שס, והוא לא עם שס, הוא עזב את שס, והוא בעד שס, וכל מיני פוליטיקות. מה זה נוגע עכשיו לתפקיד שלך, אתה בחור בן 17, תפקידך לגדול בתורה? מה אתה מתעסק בשטויות? השטן דואג שהוא יתעסק בשטויות. גומר כאן את דבריו, הפה ליועץ הקדוש, ובעוון זה, חטא זה מצוי בין הנבלים. כי נבלים הם, ונבלה ידברו, והשומע יצחק להם במקום שהיה לו למחות בידם, אוי להם מיום הדין. יבוא יום שהם עוד יפקו על כל מילה שיצא להם מהפה, ויבוא יום שיפקו על זה שהם לא ישתיקו אותם מיד. ומסיים הפה ליועץ, ואגיד לדור אשר שמע אוזני, מעשה שהרה בימינו באיש אחד שהיה בתחן, מה שנקרא עם כיפה צוחקים, איזה יופי היה. שמעו מה אומר הפה ליועץ. מעשה שהרה בימינו באיש אחד שהיה בתחן, והיה מרבה בשחוק וקלות ראש, בשמחת מרעים. צוחקים, שותים לחיים, כן? כמו החבר'ה. והיה מדבר מבלות הפה וכדומה.
בדברים הגורמים שחוק וקלות ראש ושמחה לריקים ופוחזים. מי מתלהב מהשפה הזאת? רק אנשים שהם חסרי תוכן, אין בהם שום קדושה, חלולים, רקנים, יושבי קרנות, בעלי חיים. בן אדם בעל שיעור קומה עם נשמה אלוקית יכול לשמוע את הזוהמה הזאת? הוא מתחלחל שהוא שומע את השפה של הרחוב. זה פלא יועץ, רבותיי, שלא תגידו אני באתי, נפלתי עליכם כבד. אני אומר לכם דברים של חז"ל, כן? תשמעו מה הוא כותב. והיא היום, כאשר קרב קיצו, הגיע זמנו של הבתחן הזה למות, הוא שוכב במיטה, והיה שכיב מרע, גוסס. הוא מתעלף כמה ימים, מעולף. והיא בחצי הלילה, באמצע הלילה, פתח את עיניו כברקים, והתחיל לזעוק מרה, אוי וי, אוי וי, צריכות, צורח, מה בא עליו? והעומדים עליו רעדה חזתם, כל אלה שהיו בחדר שלו במיטה התחילו לרעוד מפחד, הוא צורח, צריכות מוות, והתחיל לומר להם, אני רואה כל מיני שדים שחורים, כל מיני דמויות מפחידות מאוד, כל מיני דמויות מפחידות, אני פוחד, צורח. והכניסו שלשלאות של אש לתוך פיו, ודינים קשים מכינים לו על אשר הצחוק ונבלו את הפש שהיה עוסק בחייו. סטנדאפיסט, עכשיו הגיע זמנו לשלם על כל בדיחה. מחתיע רבי, מה זה סטנדאפיסט? וזועק, מספרים לו מה עומד לקרות לו עוד מעט, עוד שנייה הוא מת. וזועק צעקות מרות וגדולות. והיה היום ויוודע הדבר בתוך העיר. והיו מרבים העם לבוא, ולכולם היה מגיד כדברים האלה בכל צעקה גדולה. הוא נשאר חי עוד כמה ימים, והתחיל לצעוק לאנשים, מה מחכה לי על מה שעשיתי? שומעים? כשהיה נכנס איש שעשה כמעשהו, מישהו אחר שהוא סטנדאפיסט, שמספר בדיחות וצוחק משטויות, היה אומר לו, גם אתה כמוני עשית, גם עליך יעבור הכוס הזה של התרעלה. כשהיה נכנס מי שראה ושתק וצחק, לא לימבל פיו, רק צחק מהבדיחות, היה אומר לו, זכור אתה ביום פלוני ששמעת אותי דובר נבלה וליצנות, ובמקום להקות אותי בסנדל על פניי, שתקת וצחקת, גם עליך יעבור הכוס הזה, של הרע על הכוונה. והיה צועק מרה ומגיד הדינים הקשים שמרים לו משמיים, שלושה ימים ושלושה לילות, עד שלבסוף הניח את ידיו לתוך פיו, פער את פיו, והיה צועק, ומתוך כך יצאה נשמתו ונתעוררו כל העם בתשובה. מעשה הזה זעזע את כולם, היה לפני 200 שנה בערך. ובכלל נבלו את הפה שירי נוכרים, שירים של גויים, שירים של כללות, ראפ, כל מיני היפ-הופ, כל מיני דברים שהשם ירחם, כל מילה שנייה זה כללה וגסות הרוח. שירי חילונים, שירי אגבים, שירים חסרי צניעות, שירים שהמקור שלהם בתומת הגויים, שכל ילד שני פה היום עם כיפה על הראש, לצערנו הרב, שומע כל מיני זמרים מזרחיים, שכל מילה שנייה שם זה דברי נבלות, ומתמים את הפה, ונעשית חתיכה דנבלה, ואיך יקרב לשרת את השם בכלי מתונף מלא בצורה, פה שמדבר כאלה דברים. פה כזה יכול לבוא ולקרוא תהילים ולהתפלל ולהגיד דברי גמרא? אתה לא מתבייש? בפה הזה האלוקי שאתה אומר דברי אלוקים חיים, אחרי רבע שעה אתה מדבר גסות הרוח? ומסכם הפה ליועץ ולרשע אמר אלוקים, מה לך לספר חוקיי? עשה לי טובה, אם אתה מדבר בפה שנתתי לך דברים נגד רצוני, אל תדבר גם דברי תורה, אל תספר את חוקיי ואל תדרוש דרשות. לכן שומר נפשו ירחק מהם, ומשמיעתן כי פגיעתן רעה, ושומר פיו ולשונו, שומר מצרות נפשו, ואשרי מי שלא ישב במושב לצים, פסוק ראשון בתהילים. איך ספר תהילים נפתח? אשרי מי שלא ישב במושב לצים.
לא ישחק, והשומע עליו תבוא ברכת הטוב. במילים אחרות, מסקנה רבותיי, לא משתלם הטיפשות הזאת. לא משתלם להקשיב לסטנדאפיסטים האלה. כל מקום שמקללים מיד תזעק, תגיד רבותיי אסור לדבר ככה, זה תת רמה. שיחשבו שאתה קיצוני, מה אכפת לך? אבל כבוד הרב, אני אאבד את כל החברים, אז מה? מי צריך כאלה חברים? אתה שומע את הנבלות ואת הגסות שמדברים? זה הורג לך את הנשמה. מה, הם יגנו עליך ביום הדין? אם אתם רוצים לדבר בשפה הזאת, אני לא יכול לשבת איתכם, אני מצטער. ותוכיח אותם, רבותיי, מפסידים מזה הרבה, באים מחלות, ילדים מתים מזה, זה לא צחוק. עקשן, הוא לא רוצה להשתנות, מה נעשה? אני את שלי עשיתי. הוכחתי אותו פעם, פעמיים שלו, הוא לא רוצה להשתנות. איך אומרים? ויברח. ואם יש לך כאלה ילדים, או כמה אתה צריך להתחנן אליהם לשנות את דרכם. עונשים רק לא עובד. צריך גם פרסים. אם אני אראה שחודש לא תנבל את הפה, אני קונה לך, לא יודע, הילד רוצה איזה משהו שעולה הרבה. אופניים חשמליות, אבא, נמאס לי ללכת ברגל בעליות לתחנה. אתה יכול לקנות לי כמה זה? 2,000 שקל. תשמע, אבא שלך לא דונלד טראמפ. זה הרבה כסף, מה, אני עכשיו אקנה לך אופניים חשמליות? אתה יודע מה, אני מוכן לעשות איתך הסכם. חודש ימים לא תדבר שום דבר, אל תשמע שירי אגבים, שירי חילונים, שירי גויים. תשנה את עצמך, אני קונה לך את האופניים. שווה לו. הוא יתחיל להתרגל לדבר בשפה נקייה. אמר לי איזה גוי, גוי! אומר לי, אני כל מילה שנייה שלי הייתה כללה. אתה יודע מה זה מאז ששמעתי את הדרשה שלך על נבלות פה? אני לא יכול עכשיו לקלל, כל פעם שאני מקלל, עכשיו אומר, אני לפעמים עדיין מתוך הרגל זורק כללות. באמריקה כל מינה שנייה זה F, כל מינה שנייה הם מקללים. זה חלק מהשפה. אנשים בקונגרס ככה מדברים. אז כבר נכנס פרופסורים באוניברסיטה מקללים בזמן נאום. זה פה עוד, נגיד עכשיו הפרופסור הוא כבר יחשוב פעמיים לפני שיתחיל לקלל בדרשה, כן? שם אין דין ואין דיין, זה כבר נהיה חלק מהסלנג. אמר לי, איך אתה מציע לי להתגבר על הבעיה הזאת לגמרי? אמרתי לו, כל פעם שיצא לך כללה מהפה, שים $50 בקופת צדקה. אמר לי, נו, אמרתי לו, אחרי 4-5 פעמים שתראה איך הכיס שלך מתרוקן, איך אומרים, מה שלא בא דרך הראש, בא דרך הרגלה, אתה תבין כבר. טופ, נפלטה לו כללה, $50. אחרי שעה עוד פעם אמר עוד, אוי, 50, הלך לו כל המשכורת. הוא אומר לבוס שלו, אתה יכול לתת לי את המשכורת של חודש הבא מרוב, מה קרה רק אתמול שילמנו לך? גמרתי את זה בדקה. אני פעם הייתי נותן שיעורים בברוקלין בימי רביעי, מ-9:00 עד 5:00. כל הלילה נכנסים חמולות של ישראלים, חזרו מבילויים במנהטן, 1:30 בום, נכנסים לי 10 חבר'ה. חלק כבר הלכו הביתה ב-11:00, 12:00, ב-1:00, עוד נכנסים אנשים חדשים, אני מאכפת לי, כל עוד העולם מלא, הבית, בית גדול, אני נשאר. וחוזרים בתשובה, ועוד אחד שומר שבת, ועוד אחד, וזאת התחילה להתלבש צנוע, משתנים שם אנשים. אז ראיתי שהם מפרים, אתם יודעים, ישראלים מלאים באש, זה לא כמו אמריקאים. אמריקאים, אתה יושב עכשיו 3 שעות, יש לי דרשות, תסתכלו בעצמכם. 3:30 אני מדבר, אחד לא פוצה פה, אין שום הפרעות, כלום. יושבים ככה כולם, מקשיבים, לא מפרים. אבל כשאתה בא למקום של ישראלים, עמולה, כל רגע הפרעות, מתווכחים אחד עם השני, ויכוחים עם הדרשה, וואו, איזה קרב זה. בסוף אמרתי, איך אני אשתיק אותם? שמתי הגרטל על השולחן, אמרתי להם, רבותיי, מרגע זה והלאה, כל מי שקוטע אותי באמצע משפט, הוא שם פה קנס $5 בהגרטל. כולם ככה, מה, אתה לא נותן לדבר? רבותיי, אני לא באתי פה לדיון. פה זה דרשה. אתה רוצה לדבר, תרים את היד. אתה לא יכול להתפרץ ולהתחיל לצעוק. לך עכשיו תחנך ישראלים אחרי 30 שנה שהתרגלו לצעוק. מתקדים התמנו, חופשי. בקיצור, התחלתי לבוא, אחד הפריע לי, 5. הוציא 5, שם בהגר. אחת הפריע, 5. מתחילה הגרטל להתמלא.
פתאום קם איזה אחד מהפולה, יניב קוראים לו, מוציא 20 דולר, אומר הנה, זה ממני מראש. ארבע פעמים אל תפריע לי להפריע לך. איך אומרים? קם המלפפון ועיקת הגנן. אמרתי, סוף סוף אני מתחיל לחנך אותם, נהיה שקט. פוחנים, זה עולה בכיס. זה היה עשיר, הבחור הזה עושה הרבה כסף, הוציא 20 דולר, השתיק אותי. אבל הנה, עכשיו ארבע פעמים, אם צריך אני גם אשים 50. הייתי הנצח. וכאשר עבדנו, עבדנו. יהי רצון בעזרת השם. סיימנו יום שכולו תורה, ברוך השם, מהבוקר עד הלילה. 8 דרשות, זכות גדולה לכל מי שהשתתף. הקדוש ברוך הוא רואה אנשים שבאים ביום חופש מהעבודה, במקום ללכת לנפנף במנגלים, לים, לבריכה, לא יודע, כל אחד והשיגונות שלו, יושבים ומקשיבים לדברי תורה בשידור ישיר. גם כשהם מגיעים לשמיים ויגידו להם, למה לא למדת כל החיים תורה? הוא אומר, הייתי צריך לעבוד, להכיל את הילדים, את המשפחה, היה לי חובות, משכנתה. יגידו לו, אבל בוא נראה בימים שהיה לך חופש, אם השקעת בתורה. אם יראו שהוא בא ולמד וישב בישיבה ובא לדרשות, יקלו איתו על כל שאר הימים שהוא עבד ולא למד. אבל אם יראו בימים של הפיקניקים ושל המנגל ושל הנפנופים ויום הבחירות וכל הימים שיש חופש מהעבודה או חול המועד, שבמקום ללמוד תורה הוא יתעסק בששבש ושטויות, יגידו לו, למי אתה מספר סיפורים? הנה, היה לך ימים ללמוד, פה יום, פה, מה עשית בימים האלה? אבל אם בימים האלה הוא מראה שחשקה נפשו בתורה, איך ידונו אותו על כל שאר הימים שהוא עבד? כאנוס. ואנוס, רחמנא פטרי. ברוך אדוני לעולם. אמן ואמן. יש מעניין פה לערבית או שכבר התפלל?